הפרדה של אובייקטיבי וסובייקטיבי, הוא לא היה יכול להבין מה זה שולחן. נכון, אבל למה, אבל למה, אני מסביר לך למה. מה זה שולחן? כשאתה רואה את הדבר, כשאתה מסתכל לפה, אתה אומר, הנה שולחן. מה עובר לך בראש? שולחן. אבל מה זה שולחן? דברים אחרים. ומה זה שולחן? מה זה שולחן? שולחן זה לא כיסא. רגע, לא, שנייה, רגע. אני לא יודע, שולחן, זה מה שעומד פה, מה שאתה קורא לו שולחן, גם לזה אני קורא שולחן. הלאה. זה משמעות. לא, אז אני מתייחס עכשיו... איך אתה יכול להגביר? לא, שנייה, שנייה. אני לא, אני שואלתי איך אני מתייחס. רגע, רגע. זה שולחן, הנה שולחן. רגע, רגע. הנה, כשהוא אמר, אתה רואה פה שולחן, לזה התכוונתי. אתה בחור חכם מאוד. עכשיו בוא נתקדם. נכון. מה אתה שואל? למה יש פה שולחן ולא כיסא? אני שואל למה, אני שואל למה יש פה שולחן, לא כיסא. אז מה אתה רוצה שיהיה פה? לא יודע. מה, אתה לא יודע? אתה רוצה שלא יהיה פה שולחן? אני לא רוצה כלום, אני רוצה להבין למה הוא פה. כשאתה שואל למה יש פה שולחן, זאת אומרת שבראש שלך באותו רגע יש משהו נוסף, נכון? אחרת לא יכול לשאול למה יש פה שולחן. זה נכון, אנחנו סגורים על זה. זה נכון, אבל אתה לא צריך להתכחש, עד כאן אנחנו בסדר. בסדר, נו. זאת אומרת, כשאתה שואל למה יש פה שולחן, אתה בעצם מייחס משמעות למשהו, ואתה מפריד אותו ממשהו אחר, ואתה אומר למה זה הצורה הזאת ולא הצורה אחרת, נכון? עכשיו, כדי שאתה תוכל לייחס משמעות למשהו, מה שאני מנסה לומר זה שכשאתה חושב על השולחן, אתה בו זמנית גם חושב על דברים אחרים שלא נמצאים פה. אתה מודע לכך? לא. תבדוק, כשאתה אומר את המילה שולחן, המשמעות של הדבר הזה עבורך, אם היית אומר סתם איזה מילה בסינית, אין איזה משמעות. כשאתה אומר שולחן, יש איזה משמעות. למה? כי אתה, אם נגיד, כי אתה מצייר צורה, היא בעלת משמעות, משהו שהוא לא בשולחן עצמו, הוא מחוץ. כאילו יש לך מלא צורות שמצטרפות לשולחן. מה זה שולחן? זה שילוב של מלא דברים, נכון? מה זה שולחן? זה עץ, זה שולחן. מה זה שולחן? מה ההבדל בין שולחן לתללה? מה ההבדל? צורה מסוימת. מה ההבדל? לא, כי תללה זה סתם. זה צורה מסוימת, זה מה שאתה רוצה. לא, לא. כשאתה חושב על שולחן, אתה בעצם לא חושב רק על השולחן. למה? כי גם כשאתה חושב על השולחן, מבחינתך קיימים עוד דברים בנוסף לשולחן. נכון. תקשיב, תקשיב. אם רק היה שולחן, היה שולחן? יפה. כשבן אדם אומר, כשאני חושב על השולחן, כשבן אדם אומר, תקשיב, אם אני רואה שולחן, אז יש שולחן. נכון. עכשיו, זאת אומרת, מבחינתי, אובייקטיבי שיש שולחן. עכשיו, אבל אם באמת כל המחשבה שלך באותו רגע הייתה מדמיינת רק שולחן, מה אני אומר לך? אני אומר לך, עזוב, אתה רואה פה שולחן? דמיין שיש פה פיל, דמיין שיש פה סוס, ואז אין שאלה, למה יש פה שולחן ולא סוס? אתה שואל, למה יש פה שולחן ולא סוס? אני אומר לך, תקשיב, כשאתה רואה שולחן, דמיין שיש פה גם סוס. אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? שאני רואה שולחן, אני רואה רק שולחן. עכשיו, אני טוען שאם כשהיית רואה שולחן, היית חושב רק על השולחן, גם לא היית רואה שולחן. ואז לא הייתה שאלה למה יש פה שולחן. אני אסביר עוד פעם. אם כשהיית רואה שולחן, היית חושב רק על השולחן. אם לא היית יכול לדמיין שיש פה גם פיל, כשאתה רואה שולחן, אתה יכול בו זמנית לחשוב על עוד משהו? אם כן, אז פשוט כל פעם שאתה שואל למה יש פה שולחן, אתה דמיין שיש שם את כל שאר הדברים. אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? שאני חושב על שולחן, אני חושב רק על שולחן. אבל אם באמת כשהיית אומר שולחן, היית חושב רק על השולחן, אז לא על השולחן שום משמעות בעיניך. אז לא היית יכול לשאול למה יש פה שולחן ולא משהו אחר. אני שומע, אז אני רוצה להגיד, אתה מדבר שבמקום של השולחן יש עוד נגיד אין סוף אפשרויות. אני אומר לא. אני טוען שכשאתה אומר שולחן, אתה לא חווה אותו כדבר מוחלט. רגע, שנייה, אתה אומר, תשמע, כשאתה חושב על השולחן שפה, אז יש פה עוד מיליון אפשרויות שיכולות להיות פה? לא, שעכשיו הם פה. אז אני אומר שזה, אני לא חווה את זה, אני חווה, איך אני חושב? אז אני מוכיח לך שאתה חווה את זה. איך? מה אני חושב? זה כיוון, אבל אתה מסביר לי, נכון? צריך לדעת מה אמר השולחן. איך, מה זה שולחן מבחינתי? זה כל מה שמסביב השולחן. אני מסכים שהשולחן, מה שמסביב... זה אומר שבאותו רגע שאמרת את המילה שולחן, לא חשבת רק על השולחן. ברור, אני חושב. מה שמגדיר את השולחן זה כמה שהוא לא שולחן. זאת אומרת, שמבחינתך שמבחינתך כשאמרו לך את המילה שולחן, אתה לא חשבת רק על השולחן, כי מי אתה חושב רק על השולחן, לא היה לו שום משמעות בעיניך. נכון. יפה. זאת אומרת שאתה לא חווה את קיומו כמחויב.
זה אני לא מכיר. מה זה נקרא מחויב? מחויב? שימן, שזה חייב להיות ככה. לא הבנתי את המשפט הזה גם כן שאני אומר אותה. אני הבנתי, אני חושבת. אני אסביר לכם את הטיעון. הטיעון אומר כזה דבר. אם כשהיית, מה אתה טוען? מה אתה אומר? אתה אומר, כשאני רואה שולחן... אז יש שולחן. אז יש שולחן. מה כזה מסובך? מה כזה מסובך? שאלה קשה. טוב, טוב. תראה, אני לא חכם כמוך. בעיניים גם זה מסובך. אפילו זה מסובך. אפילו להבין מה אתה אומר שולחן, גם את זה אני לא מבין. אני אסביר לך, אני אסביר לך מה אני חושב. בוא נסביר לך מה אני חושב ותנסה לעשות מצאת ההבדלים. אני אגיד לך איך אני חווה את זה. אני חווה את זה שמבחינתי, מחויב המציאות פירושו דבר שמוכרח להיות קיים ושאין אפשרות שהוא לא יהיה קיים. וזה נקרא מבחינתי מחויב. כל דבר שקיימת האפשרות שהוא לא יהיה קיים, הוא לא מחויב. מבחינתי, כשאני אומר על משהו שהוא מחויב, פירושו שאין אפשרות שהוא לא יהיה קיים. זה מבחינתי נקרא מחויב. כשאתה אומר יש פה שולחן, אני אומר, האם מחויב המציאות שיהיה פה שולחן? תשובה, כן, כרגע, אני רק רוצה אתה חייב להבין מה הבעיה באמירה הזאת. מה אני מנסה לומר לו? שאם היית חושב שקיומו של השולחן הוא מחויב, למקום אחד ולזמן אחד ולרגע אחד, זה היה מנטרל את כל שאר הקיום של כל שאר הדברים, ואז ממילא לא הייתה שאלה, ואז ממילא לא הייתה שום משמעות לשולחן, ואז לא הייתה שאלה למה יש פה שולחן. זה לא סיבור מחויב, אם באמת היית חווה שמחויב שיהיה פה שולחן, שאין אפשרות, לא היית, אם כשהיית רואה שולחן, לא היית יכול לדמיין שיש פה משהו אחר. כרגע, או בו זמנית? לא היית יכול אפילו לדמיין שום דבר אחר. תקשיב, אתה חושב את המילה שולחן. כן. כשאתה חושב את המילה שולחן, כשהתודעה שלך חווה את המילה שולחן, תוך כדי זה, התודעה שלך מסוגלת לחוות עוד ישויות? כן, ככה, עכשיו, אם לא... סביב, ודאי שכן. אם לא... לא, אם לא, אז אין לו שום. אם לא, לא הייתה משהו. עכשיו, אם כן, זה אומר שגם אתה, אם כן, כי אתה מייחס משמעות לשולחן, זאת אומרת שגם אתה לא חווה שקיומו של השולחן מחויב המציאות, כי עובדה שאתה יכול לדמיין עוד דברים שקיימים מבלעדיו. הוא מחויב המציאות ככה עם המציאות, אני לא מבין מה אתה מדבר, הוא מחויב. אני רוצה להסביר מה, עוד נקודה. אתה לא מבין מה זה נקרא. לא, וזה מאה אחוז, אז אני אסביר מה אני כן מתכוון. מחויב המציאות הכוונה היא שלא, לא מחויב המציאות, המציאות מחייבת אותי. אם אתה אומר לי, אתה מחייב את המציאות? אני לא מחייב שום דבר, אני חווה שזה, אין מחויב המציאות. יש מחויב אותי. אני מחויב לראות את זה. תבין, המחויב המציאות, אתה קובע למציאות. תקשיב, תקשיב. לא, זה מחויב אותי, אני כאילו תקוע פה עם שולחן. צריך לשים עוד את זה. תקשיב, יש פה מקום, אני לא הקשבתי. תקשיב, הקשבתי, כן, חלקית, עכשיו תקשיב. יש פה מקום, חדר, נכון? חדר, יש פה זמן. מרחב מקום, מרחב זמן, נכון? יפה. עכשיו אתה, עכשיו, הדבר הזה הוא נקודה במרחב המקום והזמן, נכון? כאילו, כשאתה אומר יש פה שולחן, אתה מתכוון שבמקום מסוים, בזמן מסוים יש שולחן, נכון? כן. עכשיו, מה אתה שואל? שואל, למה במקום ובזמן הזה יש צורה של שולחן ולא צורה של פיל? זאת השאלה המקורית. או במילים אחרות, למה במקום ובזמן הזה יש צורה של שולחן ולא צורה של אין שולחן? נכון? זו השאלה יותר כללית, נכון? זאת אומרת, עכשיו, מה אני אומר לך? אני אומר לך, אתה יודע? כשאתה אומר שבמקום ובזמן הזה יש צורה של שולחן, זה, אתה חושב שזה ככה. מבחינה אובייקטיבית, במקום ובזמן הזה יש כרגע גם את הצורה של השולחן, וגם את הצורה של האין שולחן, וגם את כל מה שבאמצע. זה מה שאני אומר. נכון. עכשיו, מה זה? עכשיו, אתה אומר לו, אם אני רואה שולחן, זאת אומרת שבמקום ובזמן הזה יש שולחן? עכשיו, אני שואל שאלה. האם מחויב, האם מבחינה מוחלטת, האם מחויב, האם מחויב שבמקום ובזמן הזה יש שולחן? כן, אני מחויב, כן. לא, לא שיש פה עכשיו שולחן. מה זה מחויב? זה כמו שדיברנו קודם על הקיר, זה בדיוק אותו דבר. נכון. אני לא שואל אם מחויב שכרגע יש. אלא? האם מחויב שיהיה, כאופציה. כאילו אם אלוהים היה מתעדיף. אם לא מחויב, עוד 1,000 שנה לא יהיה. ושנייה אחת לפני הרגע הזה. נו. אם נלך שנייה אחת ברצף הזמן אחורה, ואני אסתכל על הרגע הזה.
האם משנייה אחת לפני הרגע הזה, כשאנחנו מסתכלים על הרגע הזה, האם מחויב שברגע הזה, במקום ובזמן הזה יש שולחן? לך שנייה אחת אחורה. תחשוב, שנייה אחת אחורה. סתכל על המקום והזמן הזה. האם מהסתכלות של לפני אלפית השנייה, לפה, מחויב שיהיה פה שולחן? לא. לא. מה זאת אומרת? שכרגע אתה יכול לדמיין, כאילו אם אתה עומד צעד אחד אחורה, אם אתה עומד... כן, זאת אומרת שאתה יכול בתודעה שלך להכיל, שבמקום ובזמן הזה אתה יכול להכיל שתמונה של יש, תמונה של אין, ועכשיו אתה אומר יש. עכשיו, איך אתה יודע? עכשיו, אם אתה מסוגל לדמיין במקום ובזמן הזה, כאילו צא רגע אחד במקום ובזמן הזה, ותסתכל עליו, אתה אומר שאתה יכול לדמיין בו את כל האופציות. אז איך אתה יודע שמה שאתה רואה, זאת האופציה הנכונה לגביו כרגע? אתה הבנת מה שאלתי? אם אתה אומר שכשאתה מסתכל על המקום והזמן הזה, אתה יכול לדמיין בו אין סוף אופציות. נכון. נכון? אם אני הולך רגע אחד ימינה, ומסתכל לפה, או שאני הולך רגע אחד אחורה, או רגע אחד קדימה, מסתכל אחורה, או אחורה ומסתכל קדימה, אתה יכול לדמיין במקום בזמן הזה את כל האופציות האפשריות. אחלה, זה מה שקורה. זאת אומרת שהתודעה שלך מסוגלת להכיל לגבי הנקודה הזאת בציר הזמן והמקום, אין סוף אופציות. כן. יפה. אז מאיפה ביטחון שלך שכרגע במקום ובזמן הזה יש את האופציה הזאת ולא את שאר האופציות? כי זה מה שאתה רואה. נכון. אבל איך אתה יודע שזה מה שאתה רואה, שזה ככה? כן, כן, אה? מה? איך זה מה שאתה רואה? לא, לא, אני לא שאלתי איך אתה יודע שזה מה שאתה רואה. זה מה שאתה רואה? לא, לא. התודעה שלך מסוגלת להכיל... אין סוף. אין סוף. נכון. עכשיו התודעה שלך מכילה אחד. נכון. איך אתה יודע שהאחד הוא הנכון ולא האין סוף הוא הנכון? הרי גם בתוכך... אתה מבין מה אתה שואל בכלל? מה זה איך אתה יודע? אני רואה. לא, אני לא שאלתי את זה, אל תתחכם. אני לא שאלתי איך אתה יודע זה מה שאתה רואה. כן. לא, אבל אל תחכם את עצמך. אני לא שואל איך אתה יודע זה מה שאתה רואה. אני לא מפקפק בזה שאתה רואה. אז מה אתה שואל? אני רק אומר, תקשיב, תקשיב. איך אתה שזה מה שקיים כרגע? כי אני רואה את זה. תקשיב. מה אתה תקשיב שנייה. תעצום את העיניים, נגיד, תסתכל על השולחן. אתה רואה את השולחן? רואה. עכשיו, תעצום את העיניים. אתה רואה את השולחן? לא. לא. עכשיו, האם כשאתה עוצם את העיניים, אתה מסוגל לדמיין שיש פה פיל? כן. אתה מסוגל. עכשיו, אם הייתי אומר לך, עכשיו תסתכל על השולחן, ותחשוב על הרגע הבא. אתה מסוגל לדמיין שברגע הבא יהיה פה פיל? כן. עכשיו, תסתכל על הרגע הקודם. אתה מסוגל לדמיין שברגע הקודם היה פיל? כן. נניח שכן, אבל זוכר. לא, לא, לא. אבל הרגע הבא. כן. אוקיי, אתה אומר, הרגע הזה אני רואה אבל את הפיל. עכשיו, שנייה. עכשיו, התודעה שלך מסוגלת לתפוס שיש פה אינסוף דברים. נכון? מסוגלת להבין שיכל היה להיות פה אינסוף דברים. לא, כשאתה עוצם את העיניים, מה יש פה? הכל. נכון. כשאתה פותח שולחן. נכון. עכשיו, זאת אומרת שבתוכך יש שתי חוויות. יש חוויה אחת של יש פה הכל, לא יודע מה יש פה, ויש חוויה אחת של יש פה שולחן. נכון. עכשיו, כשאתה רואה את השולחן, עדיין התודעה שלך מסוגלת להכיל את החוויה של אני לא יודע מה יש פה. אבל אתה אומר לו, אם אני רואה את זה, אז אתה בוחר להזדהות עם מה שאתה רואה, לא עם מה...